לזלצבורג במחצית ראשונה שהתחילה מצוין עבור האורחים, הם שיחקו ללא חשש ובשום פנים באופן אני רואה כבר מהטלפון, אני מצלם כאילו מהטלפון, אני רואה מהטלפון. מתאמן בצדי המגרש, זה מצחיק. בינתיים אנחנו לא קיבלנו על שינויים בהרכב, כאשר אופוסיביץ' ואומר סולי, ואני רוצה לראות את המשחק. אתה רואה לישון? עוד 15 דקות אנחנו עולים לישון. בסדר? יאללה. אתה הולך לישון? למרות שאני מאוד רוצה לישון. לישון. גם אני הולך לישון. מה יש לי לעשות? בן טובים הקבוצה הזאתי? לא סבבה. אבא גם אצלי אני רואה יותר טוב בטלפון. אני דייקתי. עכשיו אני יכול לראות את כל הקהל. סתם מצלם, אבל תראה בטלוויזיה.